דף תרגילי מספר 16, מציאת מתחים בין שתי נקודות. תרגיל מספר 24. נתון לנו מעגל חשמלי שבו Rx לא ידוע. שואלים מה יהיה גודל נגד Rx על מנת שפוטנציאל בנקודה A יהיה 18 וולט. נפתור את התרגיל. במעגל יש לנו שלושה ענפים, לכן גם יש לו שלושה זרמים, I-Total, IR ו-IX. בנקודה A יש לנו פוטנציאל של 18 וולט, כלומר על נגד R יש לנו 18 וולט כלפי נקודת ייחוס. נחשב את I-Total. I-Total יהיה שווה, מצד אחד של נגד יש לנו 36 וולט, מצד שני בנקודה A יש לנו 18 וולט. לכן הזרם יזרום ממקור המתח של 36 וולט לכיוון UA 18 וולט. לכן מפל המתח של הנגד יהיה 36 פחות 18, והזרם יהיה מפל המתח לחלק להתנגדות, כלומר לחלק ל-12. נעשה את החישוב ונקבל 36 פחות 18 שווה ל-18, לחלק ל-12 נותן לנו 1.5 אמפר. הזרם בנגד R יהיה שווה ל-UA, שזה המתח על נגד R, לחלק להתנגדות שלו R. המתח של הנגד 18 וולט, לחלק להתנגדות שלו נתון לנו 20 אום, וזה ייתן לנו ש-IR שווה 0.9 אמפר. לפי חוק הזרמים של קירחוף, הזרם IX יהיה שווה זרם I-Total שנכנס לצומת פחות הזרם IR שיוצא לכיוון הנגד R. זה יהיה שווה I-Total, חישבנו 1.5 אמפר, פחות IR 0.9 אמפר. נעשה את החישוב 1.5 פחות 0.9, וזה ייתן לנו 0.6 אמפר. עכשיו אחרי שיש לנו גם את המתח של נגד Rx וגם את הזרם, נוכל לחשב את ההתנגדות Rx לפי חוק אום. Rx יהיה שווה ל-UX, שזה גם המתח של נגד Rx, לחלק לזרם IX שחישבנו. UX נתנו לנו 18 וולט, ו-IX חישבנו 0.6 אמפר, לכן Rx יהיה שווה ל-18 חלקי 0.6, וזה ייתן לנו ש-Rx צריך להיות 30 אום כדי שבנקודה A יהיה לנו פוטנציאל של 18 וולט.